שלום לכולם, כאן מיקי כץ, מנהל תחום הדיי טרייד במכללת פסגות. השבוע נבדוק שלוש עסקאות ששכרנו יחד בחדר המסחר, שהיו מאוד חשובות מנטלית לסוחר. בכל יום יש לנו עסקאות שונות ומגוונות, אבל כדי באמת להצליח, זה קריטי שבכל יום נעבוד באותה הצורה, באותה השיטה. המניה הראשונה על הגרף, חברת פוסיל, FOSL, גרף יומי בצד ימין, גרף דקה בצד שמאל. אסטרטגיית one shot one kill, התבנית הולכת רחוק עוד אחורה, עוד הרבה ממה שרואים כאן, ומייצרת בעצם קאפ ענקית שיושבת על ה-79 דולר. בתוך היום ככה היה הסיפור, המניה התיישבה ונגע בנמוך פה ב-79, אנחנו נכנסים מתחת ל-79, היה קצת קשה לקבל כאן סחורה, אבל חלקנו קיבלנו, לכן חשוב עדיין להסתכל עליה. בנר הראשון שהיא שוברת היא יורדת למטה, ובנמוך שלה היא עושה כבר 60 סנטים. אז כמובן שגם היעד הראשון וגם היעד השני נכללים בנר הענק הזה. עם ניהול נכון, מי שהשאיר עוד כמות בכניסה יכל לקדם לאחר התגבשות המחירים כאן לאזור ה-80 ולנסות לקטוף עוד 40 סנטים נוספים. המניה בהמשך עוד התפרקה הרבה למטה. עסקה גדולה, שתי דקות ראשונות של הפתיחה, לא צריך לעשות שום דבר למעט הזנת הפקודות וזיהוי המניה מבעוד מועד כמו שמצאנו. את המניה השנייה שכרנו ביום שישי האחרון, מניית BCEI, כאשר הגרף היומי מציג לנו קאפ אנדל על ה-23. בתוך היום המניה שוברת את ה-23, נכנסת לפעולה ומגיעה 4 סנטים בלבד מהיעד הראשון. בשלב הזה, כמו שאנחנו לומדים בקורס, אנחנו מבצעים הקטנת כמות, זאת אומרת חצי במחיר הכניסה וחצי בסטופ המקורי. מניה חוזרת למעלה, מוציאה אותנו חצי בכניסה ב-23, והחצי השני הוא נמצא ב-20, במקרה הזה היא פתחה גם קצת בגאפ, אז יצאנו לכיוון ה-25-26. ניהול נכון מונע סיכון גדול יותר. והעסקה השלישית במניית DGLY, גרף דקה, מיום חמישי האחרון שכרנו אותה לשורט. המניה פתחה בגאפ דאון ענק אחרי דוחות, טיפסה למעלה וביצעה פה התכנסות קטנה על ה-16. תנועה ראשונה יפה מאוד כלפי מטה, לאחר מכן היא מתקנת ונעצרת בממוצע 20. והמניה מאותו הרגע של הכניסה שהייתה כאן מתחת ל-85 עם סטופ מעל. המניה בודקת לכל אורך הדרך את הסבלנות שלנו. יורדת למטה ומבצעת 60%, אנחנו שמים חצי בכניסה, חצי נשאר בסטופ המקורי, עולה למעלה ומוציאה חצי אחד בכניסה, ואפילו כמעט עולה לכיוון הסטופ, מסתובבת ויורדת למטה לעבר היעד הראשון שהיה ב-55, 30 סנטים של רווח על החצי השני, בלי ספק בחנה את הסבלנות מהרגע שנכנסנו ב-10-11 דקות, עד הגעת היעד ב-11-11 דקות, שעה שלמה שלא עושים שום דבר עם המניה למעט להמתין ליעד, וזו התוצאה. השבוע בחדר המסחר נשתמע 3 פעמים, יום שלישי, חמישי ויום שישי. שימו לב לפנות זמן למסחר, להגיע מוכנים, שיהיה שבוע מוצלח לכולם. נשתמע ממש בקרוב בחדר המסחר, להתראות.